אני מודה לכם שהגעתם, למרות מצב החנייה. אני מודה לעמותת אני ישראלי שהזמינו אותי. לנושאים האלה בדרך כלל אין לי במות פה בארץ. אתם יודעים שאני לא יכול להרצות על המצאת העם היהודי, על המצאת ארץ ישראל, על המצאת הזהות היהודית החילונית. זה לא התחום שלי, זה לא לגיטימי שאני מדבר על הנושאים האלה, אתם יודעים. לא לחינם, כבר משנות ה-30 של המאה הקודמת, באוניברסיטה העברית בירושלים, חילקו את מורי ההיסטוריה לאלה שעוסקים בהיסטוריה כללית, ולאלה שעוסקים בהיסטוריה יהודית, ציונית וישראלית. זה שני חוגים נפרדים, ולי אין זכות לכתוב, לדבר, להרצות, להסביר מה ההיסטוריה יהודית, מה ההיסטוריה ציונית ומה ההיסטוריה ישראלית. לפני 5 שנים הפרתי את הכלל והחלטתי לכתוב על המצאת העם היהודי. אני חושב ששמעתם על זה. כן? זה ספר מאוד לא לגיטימי מבחינה אוניברסיטאית, מכיוון שזה לא התחום שלי, וככה טענו. מה פתאום אתה מדבר על יהודים, ציונים וישראלים, כאשר אתה צריך לדבר על צרפתים אירופאים ובכלל תרבות המערב. אבל אתם יודעים שלא היה לי אומץ רב, חיכיתי עד שאני אקבל את הפרופסור מן המניין, וכך לא להיות תלוי באף אחד. צוחק מי שיודע מה זה דירוג אוניברסיטאי. כמובן שעם הספרים האלה לא הייתי יכול לזכות לשום קידום באוניברסיטה. לא הייתי נעשה לא רק פרופסור מן המניין, לא הייתי נעשה מרצה בכיר עם קביעות עם ספר כזה. זה ברור לכם או לא? חלוקת העבודה הזו במסגרת מנגנוני ייצור הידע לעבר פה בארץ היא פנטסטית. יש לי מזל שאני היסטוריון ישראלי ולא היסטוריון אירופי. מכיוון ש, ואני אומר את זה לאירופאים, זה מרתק אותי שאני נמצא ביחס להיסטוריוגרפיה היום בעולם המערבי 100 שנה אחורה. ואתם מבינים שזה נותן לי יתרון נהדר לדעת בכלל מה זה היסטוריה. אני לא צוחק. זה הספר הבא שלי. בכל אופן, לפני 5 שנים בדיוק, פרסמתי את הספר הראשון, מתי ואיך הומצא העם היהודי, שלא חשבתי שיעורר כל כך הרבה עדים ויתורגם לכל כך הרבה שפות. לא עשיתי את זה מתוך פרובוקציה. אני חושב שגם הספר הזה, מתי, דרך אגב, לצערי הרב הוא עוד לא יצא, הוא קצת התאחר, הוא יצא בעוד 2 שבועות, מתי ואיך חדלתי להיות יהודי, יצא כבר בצרפתית. הכותרת נראית לכם פרובוקטיבית? לא, אני שואל ברצינות, כי לא התכוונתי. לא, אני חושב שכותרת לא, כותר לא רע לספר, נכון? אבל הכוונה היא, איך אומרים, היא כנה מאוד. אין לי, אני לא רוצה לעשות פרובוקציות. בספר הראשון, מתי ואיך הומצא העם היהודי, לא חשבתי שהוא פרובוקציה. באמת שאלתי את עצמי את השאלה הזו. עכשיו, לשאול את עצמך, אחרי שגדלת פה בארץ, כן? חונכת בארץ, ספקת את מערכת במגנונים מושגיים ישראלים, איך מישהו יכול לקום ולכתוב מתי ואיך הומצא העם היהודי, כאשר הוא יודע שהעם היהודי קיים 4,000 שנה לפחות. נכון? איך מתעוררים בבוקר ומחליטים לכתוב ספר כזה? לא חשבתם על זה? מישהו רצה לעשות את זה? ופשוט לא היה לו זמן, כי לא קיבל משכורת אוניברסיטאית? כן. אבל אין לך משכורת אוניברסיטאית כמו שלי, ואין לך כל כך הרבה זמן אקדמי כמו שלי. אז עשיתי את העבודה אני, ולא מתוך פרובוקציה, מתוך באמת כנות, אולי טעות, אבל כנות. כן? חשבתי, זה התחיל נורא נורא פשוט, שאם לא היה לפני 500-400 שנה עם צרפתי, עם איטלקי, עם גרמני, איך יכול להיות שהיה עם יהודי? כלומר, אני לא חושב שהיו עמים לפני 400 שנה. אחד הדברים המרתקים, וכל היסטוריון טוב יודע את זה, שאנחנו משתמשים במילים שגררנו אותם מעולמות אחרים לגמרי. כלומר, המונח אומה, לאום, עם, לפני העת המודרנית, הכיל בכוונותיו דברים אחרים לחלוטין. הייתי מייעץ לכם בתום ההרצאה שאתם הולכים הביתה לפתוח את האינטרנט ולהיכנס למנגנון החיפוש של התנ"ך. לשים את המילה עם ולראות את הצורות השונות שבו מיושם המושג הזה עם בתנ"ך. אין לו שום קשר למה שהיום אנחנו חושבים, מדברים ומשוחחים על עם. שיהיה לכם ברור. תשימו את זה במנגנון החיפוש של התנ"ך, עם, ותראו
שמישהו יכול להגיע לאיזשהו מקום, והעם יוצא לקראתיו, מישהו מגייס צבא והוא חושב שזה עם. המונח עם לא רק בתנ״ך שונה לחלוטין מהמושג היום, אלא כל מי שלמד קצת היסטוריה יודע שבימי הביניים, מה שקראו ימי הביניים, השתמשו ללא הרף במושג עם נוצרי. People, the Dieu, God's people, זה מונחים שגורים. כלומר, מה שהיה נכון לפני 500 שנה, אף אחד לא יגיד היום, העם הנוצרי בעולם. מישהו אומר את זה? אבל עם יהודי, כן? ואז שאלתי את עצמי, מה קורה פה? ואז החלטתי שאם אני קורא לכל החתולים חתולים, ולכל הכלבים כלבים, אני לא יכול לקרוא לחתול אחד כלב. מסכימים איתי או לא? כמה שאני אוהב את החתול הזה. לא יכול. כלומר, מה שאני רוצה להגיד לכם, שאם אתם משתמשים ביום יום, לגבי צרפתים, העם הצרפתי, העם האיטלקי, העם הגרמני, אם אתם משתמשים בזה, אתם לא יכולים להגיד העם היהודי במקביל, יחד עם זה, נכון או לא? כשאתם אומרים עם צרפתי, למה אתם מתכוונים? לקבוצה אנושית, יחסית די גדולה, שמדברת את אותה שפה, חיה פחות או יותר באזורים טריטוריאליים משותפים, ב-150 שנה האחרונות יצרה גם מוזיקה משותפת, אוכל משותף, אצטרה, אצטרה, אצטרה. נכון או לא? כנ"ל לגבי איטלקים, כנ"ל לגבי הגרמנים. אני לא חושב שהיה לפני 250 שנה, לפני 150 שנה לא חושב שהיה עם צרפתי. כן? כי דיברו באזורים שונים שפות אחרות, ולא הייתה מודעות לכך שהם שייכים לעם צרפתי. אבל אם אתם אומרים עם צרפתי, עם גרמני, עם איטלקי, אתם יכולים להגיד עם יהודי? להגיד אפשר. אני אחזור לגבי היהודי הזה, שתיתן לי את הרשות להגיד שאני לא יהודי. אפשר, למה לא? רק יש בזה משהו, איך אומרים? אתה קורא לחתול כלב. מה אני אעשה? אתה לא יכול להכניס לקטגוריות האלה של עמים את העם היהודי. אלא, ואז המציאו לי, באחד הביקורות הגדולות עליי היו, שלא, נכון, נכון שאודי אלן לא מדבר עברית, לא חי איתי, לא רוצה לחיות איתי. ראיתם פעם עם שאנשים לא רוצים בכלל לחיות אחד עם השני? תסכימו איתי שלא מיידוף, לא אודי אלן, נכון? ולא ברון לוי, לא רוצים לחיות איתכם. את זה אתם יודעים או לא? אבל הם מתעקשים. דרך אגב, לא, אודי אלן לא מתעקש, אבל ברון לוי מתעקש שהוא שייך לעם היהודי, נכון או לא? בחיים הוא לא יבוא לגור פה. אז אני לא מבין. קבוצה אנושית, שהחברים שלה לא רוצים לחיות אחד עם השני, ואתם מתעקשים לקרוא לזה עם יחד עם ביבי נתניהו. נכון או לא? לא רק עם. אתם אומרים אומה יהודית, נכון? לאום יהודי. ובקרוב יחוקק כאן חוק, נכון? שישראל היא מה היא? מדינת הלאום היהודי? טוב, מה ההבדל בין עם ולאום? עם, אמרתי לכם, קבוצה אנושית שמשותף לה תרבות חילונית מסוימת, שכוללת שפה ועוד כמה דברים. זה לא המקרה לגבי יהודים בהיסטוריה. יהודי בקייב, יהודי במרקש, היה לו הרבה מהמשותף. דברים נורא נורא חשובים. לא רק באמונה, גם בפולחנים. למרות שהם לא היו זהים. נכון? אבל תגידו לי דבר אחד חילוני שהיה משותף בין יהודי במרקש ויהודי בקייב. אם היו נפגשים, הם לא יכולים לדבר עם אותה שפה, נכון או לא? שנאת זרים. לא, אבל יש את זה להמון קבוצות דתיות אחרות. כן, יפה, שנאת זרים. אבל אתה יודע, המוסר התוך קבוצתי, שכל כך מאפיין את הדת היהודית, נכון? הוא גם שייך לדתות אחרות. אחרי שחשבתי הרבה על זה שלא היה עם יהודי, ושאלתי את עצמי מתי זה התחיל להיות מונחל לתוך תודעה של אנשים מסוימים שיש עם יהודי מודרני, ונוסף לכך שיש לאום יהודי, כי עוד מעט נהיה לנו את החוק הזה, שכולנו שייכים ללאום יהודי יחד עם אודי אלן שלא רוצה. אני משתמש במונחים בצורה הפשוטה, הראשונית שאני יכול. זאת אומרת, לאום בשבילי זה קבוצה אנושית שלא רק רואה את עצמה כחיה עם האחרים בתוך הקבוצה, אלא גם תובעת ריבונות על עצמה. בואו נגיד לכם בצורה פשוטה, לאום זה עם שתובע ריבונות על עצמו. בסדר?
זה לא המקרה עם היהודים, כי רוב היהודים לא רוצים לחיות תחת ריבונות משותפת, נכון או לא? מה לא בדקו את זה? אם הם היו רוצים, הם היו באים לחיות תחת ריבונות יהודית, או פסאודו יהודית, לא משנה. אבל לא רוצים, מה, לא, לא, יש, אין מקום בעולם שמי שמגדיר את עצמו יהודי, והזהות שלו יהודית, שלא יכול לקום ולהגר ולהגיע לפה. אין מקום, אפילו טהרן. אז תגידו לי, כן, אבל הרוסים היהודים הגיעו לכאן בתחילת שנות ה-90. תשאלו אותם לאן הם רצו להגיע. ומי כפה עליהם להגיע לפה. אני חוזר ואומר, לאום זה קבוצה אנושית שרוצה לחיות תחת ריבונות עצמית שלה. אני חשבתי שתחשבו מיד על הפלסטינים, אבל לא חשבתם על זה. אוקיי. כתבתי את הספר הראשון, ואז קיבלתי ביקורות. שלמה זן רוצה לנתק את הקשר ההיסטורי הארוך הזה, ההיסטורי הארוך הזה של יהודים למולדתם. היו ביקורות בכל מיני מקומות. זה הייתה הכוונה שלי. אני לא חשבתי לרגע. בכתיבת הספר מתי ואיך הומצא העם היהודי, שאני צריך לבקר, להתמודד עם השאלה, האם המקום פה הוא מולדת של היהודים. למה? וזה אני רוצה לספר לכם משהו, פרט אוטוביוגרפי. כשהייתי צעיר הייתי שמאלן. מאוד ביקורתי. בתקופה היא, א', קודם כל הגדרתי את עצמי כיהודי, ב', בתקופה שהייתי שמאלן, קיצוני, אנטי-ציוני, לא רק שהגדרתי את עצמי כיהודי, גם חשבתי שיש עם יהודי. אבל כבר בשלב המוקדם, הפרימיטיבי, של מחשבותיי הפוליטיות, אידיאולוגיות, היסטוריות, לא חשבתי לרגע של אותו עם, ואז עוד חשבתי שהוא הוגלה, אתם יודעים, ב-70 או ב-132 לספירה, לא חשבתי לרגע שיש זכויות היסטוריות לעם הזה לחזור ולקחת המקום מאחרים. לא עלה בתעתי. אתם מבינים את זה או לא? כתבתי את הספר השני כדי לפורר מושגי יסוד ציוניים בקשר, בזיקה של יהודים למקום הזה. יהודים לא הוגלו מפה, וזה בטח את יודעת, שלא הייתה הגליה. את לא יודעת. אם את חושבת שהייתה הגליה, עצתי, הצנועה היא, שתלכי לא משנה לאיזושהי ספרייה, ותחפשי ספרי מחקר על הגליית העם היהודי. ואם תמצאי ספר מחקר על הגליית העם היהודי, אני אתפטר ממשרתי באוניברסיטת תל אביב. לעולם לא חשבתי, גם בתקופה שחשבתי שיש עם יהודי שהוגלה לפני 2000 שנה, לא חשבתי לרגע שזה אפשרי אחרי 2000 שנה לתבוע זכות היסטורית. אני חושב שזכויות היסטוריות, דרך אגב שזה המצאה הגרמנית של המאה ה-19, הזכות היסטורית. אתם יודעים איך זה התחיל? שהגרמנים רצו את אלזס לורן, אז הם התחילו לספר סיפורים שיש להם זכות היסטורית. יש עוד דוגמאות חוץ מהציונות שטבעה זכויות היסטוריות אחרי 2000 שנה. למשל, הדוגמה האחרונה זה הסרבים לגבי קוסובו. שמעתם על זה? למה הם טבחו בבני קוסובו, אתם יודעים? למה הם רצו את אדמת קוסובו, אתם יודעים? זה היה שלהם. לא לפני 2000 שנה, לפני 200 שנה. כאילו היה שלהם, כי זה אורתודוקסים עם דיאלקטים סרבים שהיו באמת רוב לפני 200 שנה בקוסובו. והם טבעו ואם לך מגיע זכות היסטורית על האדמה פה אחרי 2000 שנה, הסרבים צדקו במלחמה שלהם בקוסובו. יהודי שחי, ואני אומר יהודי שחי, ועכשיו אני מגיע לספר האחרון שלי, יהודי שחי בירושלים או בצפת או בטבריה, גם הוא אמר בשנה הבאה בירושלים. הכוונה לא הייתה שהוא יאגר בהגירה לאומית לירושלים. קודם כל, רק שהמשיח יבוא, זה הגדרת היהודי, הסירוב להכיר בכך שהמשיח כבר הגיע, וזה הנצרות, וזה לא ירושלים שאת כציונית חושבת, אלא ירושלים של מעלה. אתם צריכים להבין שיהודי טוב, והיו יהודים תמיד בירושלים. הם גם חלמו על ירושלים, כי בשבילהם זה לא היה אקט פיזי להגר. התלמוד אסר על הגירה הקולקטיבית לירושלים. זה אתם יודעים או לא? יש מישהו שבקיא קצת בתלמוד? את לא יודעת את זה. אז אני מבקש, אמרנו, לא דיאלוג, הערות כן, לא דיאלוג. אני מייעץ לך
מייעץ לך, או אחד מהשניים, או ללכת הביתה, התלמוד נמצא באונליין, ותשימי בבקשה את שלושת השבועות בתלמוד, שזה דבר מרכזי מאוד באמונה היהודית, שאוסרים על יהודי לעלות בחומה, תשימי לעלות בחומה הערב, שאת חוזרת הביתה, ואז תלמדי קצת, תגידי שלמה זן, גרם לי לקרוא את התלמוד, להכיר את היסודות היהודיים אצלי. התלמוד אסר על יהודים להגיע, וזו הסיבה שיהודים לא הגרו. בכל אופן, בשביל לסכם את זה, יהודים לא הוגלו מפה, ויהודים לא רצו לחזור לפה. זו דעתי. זה שהייתה להם זיקה עמוקה לארץ קודש, אין לי שום ספק. למוסלמים יש זיקה עמוקה למכה, אתם יודעים את זה? יהודי בשבילו ארץ הקודש וירושלים היו יסוד מרכזי של האמונה שלו. אבל לחלוטין לא אותה זיקה שיש לציוני למה שהוא קורא ארץ ישראל. לא אותה זיקה. לכן שהרעיון להקים מדינה יהודית בארגנטינה, באוגנדה או בפלסטינה, שזה עולה לאוויר העולם, היהדות כל כולה המאורגנת, הממוסדת, עם הרבנים הגדולים שלה, במרכז ובמזרח אירופה, אבל אפילו הרפורמית בניו יורק, אני מדבר על סוף המאה ה-19, כולם מתנגדים לרעיון הזה. יהודים מתנגדים לרעיון הציוני. וכשאני אומר יהודים, אני מתכוון לאנשים, לא רק עם אמונה, אלא עם פרקטיקה יהודית. והם היו הרוב בסוף המאה ה-19, מבחינה דמוגרפית מספרית. והם מתנגדים, לא רק היהודים באימפריה הרוסית. הם מתנגדים. אתם יודעים שהרצל מחליט לארגן את הקונגרס הראשון. אתם חושבים שהוא חשב על עיירה כזו קטנה בשוויץ, משעממת כמו באזל? הרי הוא היה איש תיאטרון גדול. מה הוא בוחר לו? איזה עיר הוא רוצה לעשות את הקונגרס, ככה להופיע בגדול? במינכן. ואז הוא מקבל מכה בפנים. מתוך 80 הרבנים הגדולים של גרמניה, 78 חותמים על פטיציה, שבשום פנים ואופן לא יכול להיות דבר כזה שיתארגן קונגרס שיכריז על מדינה יהודית, על אדמת גרמניה שלנו. חותמים 78 רבנים מכל הזרמים, דרך אגב, הקונסרבטיבי, הרפורמי והאורתודוקסי. שניים לא חתמו. זה לא היחס רק של גרמנים. היהדות המאורגנת הממוסדת היא אנטי-ציונית. לפחות עד היטלר. לפחות עד היטלר. ואם אתם רוצים לדעת מה בכל זאת גרם לכך שמדינת ישראל הוקמה, זה לא בגלל האמונה היהודית, זה לא בגלל היהדות, זה על הפה וחמתה של היהדות. האקט המייסד לפי דעתי של קיום לאומי פה, של ישראלים ממוצא יהודי, זה לאו דווקא 1917 הצהרת בלפור, זה לאו דווקא החלטת האום מ-47, זה אפילו לא 15 במאי 48. אני חושב שהאקט המייסד הגדול של הקולוניזציה הציונית פה זה 1924. מישהו יודע מה קרה ב-1924? ארצות הברית סוגרת כמעט סופית עד 48 את שעריה מפני פליטים ממזרח אירופה. זה האקט המייסד לעובדה שחלק גדול מהנרדפים באירופה, שאירופה מתחילה להקיא אותם, מגיעים לפה. עד 24 למשל, אתם יודעים כמה, איך אומרים, יהודים וצאצאיהם שמתחילים לזוז בעקבות הפוגרומים והרדיפות במזרח אירופה, מתחילים לזוז, לאן הם רוצים ללכת? הם רוצים ללכת למקום יותר טוב קצת. אבל שסוגרים להם את הדלת ב-24 בצורה כל כך קשה, דרך החלטה, דרך אגב, אנטי-אמיגרציה אמריקאית, שאחראית ללא מעט נרצחים במלחמת העולם השנייה. כמובן ששום היסטוריון אמריקאי מוצא יהודי לא רוצה לכתוב את זה. זה אתם מבינים או לא? על דעתי, התאריך הזה הוא תאריך קובע.
בכל אופן, מי שרוצה ומתעניין יכול לעבור על כל הדברים האלה בספרי השני, ארץ ישראל, שכתבתי אותו אחרי שהואשמתי שאני רוצה לנתק את הזיקה, את הקשר של יהודים לארץ ישראל. עכשיו, למה לספר השלישי? כדי להיות קצר ולתת לדיון. אחרי שכתבתי על עם, על ארץ, חשבתי שלא ביררתי לעצמי סופית, ואני צריך לסכם לגבי זהות. שנים רבות חשבתי שאני יהודי. למה חשבתי שאני יהודי? כי ככה למדתי, נכון? יש מישהו פה שלא חושב שהוא יהודי? יש פלסטינים פה? אז תראו. לא, באמת, גדלתי עם כהן, ולפני כמה ימים חשבתי על זה, פתאום נזכרתי שהייתי צעיר, שמאלן, כבר ב-68-69, ושחטפתי מכות, שחילקתי כרוזים נגד הכיבוש, והייתי ב-68-69, לא היינו הרבה, נכון? לא 600 אף פעם. בין 6 ל-60. לא, לא. אני לא כל כך מבוגר. עוזי יודע פה קפה, אבל אחרים... בכל אופן, אני רוצה להגיד לכם שבאותה תקופה זה נורא, חשבתי שאני אחד מהיהודים האחרונים פה. בגלל שהרגשתי נרדף כשמאלם, חשבתי שאני אחד מהיהודים האחרונים פה. וככה, אתם יודעים, כל הזמן שוכנעתי שכל זמן שישאר האנטישמי האחרון בעולם, אני מתעקש ואני רוצה להיות יהודי. ארנבורג. וכמובן בספר החדש שיופיע עוד שבועיים, אני לא רק מזכיר את איליה ארנבורג שאמר בתום מלחמת העולם השנייה, שכל זמן שיהיה אנטישמי האחרון על הפלנטה, הוא יישאר יהודי. גם אני זוכר אנו יהודי פולין של יוליאן טובים, אתם לא יודעים מי זה יוליאן טובים, נכון? יודעים, המבוגרים, אתה לא ציוני? ציוני לא יודע מי זה יוליאן טובין. בכל אופן, יוליאן טובין היה פולני ממוצא יהודי, משורר גדול, סופר ילדים, זה גם דוגם לעברית, אסיף. בכל אופן, הוא כתב ב-44 טקסט יוצא מן הכלל שנקרא אנו יהודי פולין. שאני זוכר שהיה תחנה חשובה מאוד בהתהוות זהותי כיהודי. הוא לא החשיב את עצמו כיהודי עד מלחמת העולם השנייה, הוא היה משורר פולני, ובתום מלחמה הוא חזר לפולין כי הוא חשב שפולין זו המולדת שלו. והוא בז לכל הציונים, או היודופובים, האנטישמים, שרצו לשלוח אותו לפלסטינה. הוא התעקש ונשאר בפולין, אבל הוא התעקש גם להיות יהודי, והוא טען שהוא יהודי בגלל הדם. אל תעשי ככה, הוא לא התכוון לדם שזורם בתוך העורקים, הוא התכוון לדם שזורם מחוץ לעורקים החוצה. כן, זה היה טוב ב-44. השאלה אם היום, ב-2013, אני צריך להמשיך ולהתעקש על כך שאני יהודי, וזאת השאלה שהדריכה אותי בכתיבת, איך אומרים, החלק השלישי בטרילוגיה. יהודי? היום? מה המשמעות להיות יהודי במדינת ישראל? מישהו חשב על זה? היום, שכמעט כל חודש תהליך האתנוצנטריות, האתניזציה הפיקטיבית, הולך ומתחזק. נכון? לא רק בעל זכויות יתר, להיות שייך לקסטה. להיות מוגדר כיהודי בישראל היום, קודם כל זה דבר דטרמיניסטי. אנחנו לא יכולים לשנות בתעודת הזהות את ההגדרה הלאומית שלנו כיהודים. ואני מתחיל את הספר בזה. אני הגעתי לכאן כתינוק ב-48. היה לי מזל או לא מזל שאמא שלי הייתה יהודיה. היות ונולדתי במחנה עקורים באוסטריה, אם אמי לא הייתה יהודיה, מה היה כתוב בתעודת הזהות שלי? אוסטרי, עד היום. ולא שאני יודע טוב גרמנית, ולא שאני כותב בגרמנית, ושאני לא חי בגרמנית, לא מתלוצץ בגרמנית, לא יודע לקלל בגרמנית. אבל הייתי נשאר עד סוף ימי אוסטרי, נכון או לא? אחד הדברים המרתקים פה, שלהיות יהודי זה להיות שייך לקסטה. זאת אומרת, יש לך פריבילגיות שאין ללא יהודים.
ויש שלוש קטגוריות לפחות של לא יהודים. הפלסטינו-ישראלים, ערבי ישראל, אלה שהתרה מזלם והתחתנו עם יהודים והיגרו לפה עם הגירה הרוסית, נכון או לא, ורשומים, ושמעתם את המקרה האחרון, החייל הזה, כן? כשלא קיבל את הדגלון, נכון? ויש קטגוריה שלישית, אלה שחיים בשטחים, נכון או לא? הם גם לא יהודים, אבל הם חיים ליד יהודים, נכון או לא? ויש את הקטגוריה הרביעית, תודה שהערת לי, של מהגרי העבודה, שאפילו אם הילדים שלהם נולדו פה, גדלו פה, מדברים עברית פה, הם לעולם לא יחשבו לאזרחים ישראלים. אם אתם רוצים לדעת על מצבם של מהגרים בעולם המערבי, הוא בכל מקום קשה. הורינו, אני מדבר על היהודים, שנעטפו מהאימפריה הרוסית, ושרטטו בעולם כמאגרים, חצו גבולות, רימו, שיקרו כדי לקבל מקום לחיות יותר טוב. שום דבר לא השתנה בגורלם של מאגרים ממקומות קשים וכואבים כמו האימפריה הרוסית. שום דבר לא השתנה. כלכלת השוק העולמי ממשיכה לזרוק בני אדם לתוך בני אדם אחרים. והיא תמשיך. ועמדה של כל אחד מאיתנו צריכה להיות ברורה. או שאנחנו מהותנים וחושבים שאחרים לא יכולים לגור לידינו או בתוכנו, או שאנחנו יודעים שלמרות התהליכים האלה אנחנו נמשיך לחיות עם אחרים. וזו היסטוריה. הורינו שרימו כדי להיקלט באיזשהו מקום, למצוא מולדת, סבלו הרבה, ומאגרים היום סובלים הרבה. מיניות ההגירה של ישראל היום היא יותר קשה מכמעט כל מדינה בעולם המערבי. המאגרים שיש להם ילדים בצרפת, בשלב זה או אחר, מקבלים אזרחות צרפתית והופכים לצרפתים. כמובן שיש צרפתים שלא אוהבים את זה. הם בוחרים בדרך כלל בשביל מרין לפן. אבל העקרונות הבסיסיים בבריטניה, ארצות הברית, צרפת, גרמניה, שבשלב זה או אחר, חלק מהמאגרים האלה הופכים לאזרחים לגיטימיים, הופכים להיות גרמנים, ובדור השני הם עוד גרמנים, ובדור השלישי עוד יותר גרמנים. או צרפתים, או בריטים, או אמריקאים. אני מדבר על הלטינו האלה שמתגנבים כל הזמן והופכים את ארצות הברית לארץ שונה. מיניות ההגירה הישראלית, ותודה שהזכרת לי את הקטגוריה הערבית של מהגרים, היא אחד הנוקשות ביותר בעולם. ולחשוב שמדינת ישראל היא פרי של מהגרים, שהיא כל כולה, כל כולה היא כמעט הייתה מדינה של מהגרים. חלקם הגדול מהגרים כואבים, נרדפים, לא לגיטימיים. בכל אופן, מלבד העובדה שלהיות בישראל יהודי זה משתייך לקסטה שאחרים לא שייכים אליה, מכיוון שהמדינה לא שייכת לאזרחים ישראלים, ומבחינה הזו אתה יוצא דופן. אין דמוקרטיה ליברלית בעולם שקובעת שהמדינה שייכת רק לחלק מאזרחיה ולא לכלל אזרחיה. אני לא מכיר. ולא רק זה שהיא לא שייכת לכלל אזרחיה, אלא היא שייכת לאנשים שלא חיים בה. ולכן הם יכולים להשפיע, להזרים כסף, לקבוע מי יהיו המנהיגים שלך ושלי. היסודות החוקתיים של מדינת ישראל שונים לחלוטין מהיסודות החוקתיים של כל הדמוקרטיות הליברליות במערב. כדי להסביר לכם את זה, מדינת ישראל שייכת ליהודים או לעם היהודי, נכון? יש בה 25% שלא נחשבים על ידי משרד הפנים כיהודים. ידוע לך, 20% ממוצא ערבי ו5% ממוצא לא ברור, מזרח גרמני, רוסי וצטרה. תראו לעצמכם שמחר צרפת מחליטה שהיא לא מדינת הצרפתים שלה, אלא מדינת הגלו-קתולים שלה. כן, לפרוטסטנטים, יהודים ומוסלמים יש זכות להצביע, להיבחר לבית הנבחרים, אבל המדינה שייכת לגלו-קתולים. לא שהתרבות הצרפתית מתבססת על מסורת נוצרית, השורשים שלה הם קתולים, אלא שהיא שייכת לגלו-קתולים. תראו לעצמם שארצות הברית מחר
בוחרת נשיא שמנסה לשנות את החוקה ואת העקרונות של המדינה האמריקאית. זאת אומרת, היא לא שייכת לאמריקאים, אלא היא שייכת לפרוטסטנטים אנלו-סקסונים לבנים. כן, הלטינו, השחורים יכולים לבחור, אבל היא שייכת לאנגלו-סקסונים פרוטסטנטים לבנים. אפשר להמשיך את זה. תראו לעצמם שספרד מחליטה שלא מדינת כל הספרדים, אלא מדינת הקסטליאנים. כי הם הרוב, כי התרבות הבסיסית של כל ספרד היא קסטליאנית, והקטלונים והאנדולוזים והבסקים יכולים לחיות, לבחור ולהיבחר, אבל המדינה היא לא שלהם, כי היא מדינה קסטליאנית. אני יכול להמשיך את זה עם הגרמנים. אני יכול להמשיך את זה עם כל מי שאתם רוצים מבין הדמוקרטיות הליברליות. אז ברור שאנחנו לא צרפת, לא ארצות הברית, לא גרמניה, לא איטליה. אנחנו קטנים, חלשים, מסכנים. אבל דבר אחד חשוב, לחיות עם 25%, תבינו, שאנשים שחיים לידינו, בתוכנו, איתנו, ואומרים להם, המדינה היא בעצם לא שלכם. אתם חושבים שזה יימשך לנצח? אתם חושבים שיש עתיד למדינת ישראל? שהיא לא מדינה של האזרחים שלה? אפילו אם ישראל תיפטר מהשטחים. הרי מדינה דמוקרטית, ליברלית, היא לא רק מנגנון של שליטה של מעמד אחד על מעמד אחר, היא גם, אבל לא רק. מדינה היא מושא להזדהות, מדינה דמוקרטית, אני מתכוון. וברגע שהיא לא מושא להזדהות של כל האזרחים, זמן קיומה הוא לא ארוך. זו דעתי. לא ארוך. למשל, דוגמה, כדי להבהיר את הראש, לא מדבר על השטחים. אתם יודעים שבגליל יש רוב ערבי? אתם יודעים את זה? אמר לי סטודנט ערבי, תראו, יש רוב ערבי בגליל. מה עושים? אתה מתעקש שהמדינה תהיה יהודית. את מתעקשת. והגליל יש בו רוב ערבי. אולי נעשה כמו קוסובו. ונבקש להתנתק. היות המדינה היא לא של הישראלים, היא לא שלי. ויש לי רוב. אז בואו נעשה כמו קוסובו. נהפוך את הגליל למדינה גלילית. ומתוך נדיבות הוא אמר, אני אפילו להציע שאתה תהיה סגן נשיא שלנו. בגלל דעותיי. זה מצחיק, זה יכול להיגמר רע, לא רק בשטחים. בכל אופן, הסיבה שכתבתי את הספר האחרון, אני רוצה לשמור על הזמן, יש לי 5 דקות. מלבד העובדה שאני לא רוצה להשתייך פה כישראלי, לקסטה, הייתה סיבה הרבה יותר מרכזית שהראה לי, לא בארץ, באחד ההרצאות שלי בלונדון, שדחפה אותי להגיע למסקנה שאני חייב לכתוב ספר, שבו אני אחריש שאני לא יהודי יותר. הייתי בלונדון בהרצאה כזו, בחנות ספרים גדולה, והמנחה של הערב היה איזה פרופסור פילוסוף מאוקספורד, נורא חביב, שתמך בספר שלי, אהב את הספר שלי, את כל הספרים שלי, עודד אותי, אבל הוא אמר לי, תשמע, אבל אני יהודי. הוא אמר לי את זה בעדינות. הוא היה אנטי-ציוני דרך אגב, התנגד לכיבוש, דברים כאלה, אבל אמר לי, תשמע, יהודי. ואז שאלתי אותו, ואז זה התחיל לנקר לי בראש, שאלתי אותו, בסדר, בסדר, יש לך תרבות יהודית איזושהי? לא, זה רגש, זה תחושה, זה זהות. אמרתי לו, אבל תרבות יהודית חילונית, יש לך משהו? הוא אומר לו, יש לך איזה תרבות יהודית חילונית שאתה יכול להוריש לילדים שלך? היהודים שלי הם לא היהודים שלי, של אשתי שהיא לא יהודיה, אז אין לי בעיה, ככה עונה לי. היו שם שלושה ערבים בקהל שלא התערבו בוויכוח, כי מיד כולם אמרו, לא אנחנו יהודים, כולם היו שמאלנים, אנטי-ציונים כמעט, כמעט כולם, אבל אנחנו יהודים, יהודים, יהודים. ואז פעם ראשונה קרה לי דבר מוזר מאוד, שלא חשבתי עליו. אתם רואים כמה אני מוגבל? שאלתי את עצמי ככה, אתם מתסכימו אותי שאפשר להפוך ליהודי דתי, נכון או לא? מתגיירים, מקיימים את המצוות,
אפשר להפוך להיות נוצרי, נכון או לא? נתבלים, אפשר להפוך להיות מוסלמים, זה מספיק להצהיר, אתם יודעים, זה הכי קל. מישהו כאן עבר אסלאם? לא. אפשר להפוך להיות סוציאליסט? כן. חבר מפלגת הליכוד, אפשר להצטרף ולהפוך ליכודניק? כן. יש לי שאלה, ואז שאלתי את עצמי, איך אפשר להפוך ליהודי חילוני? בלי לרמות. כלומר, אתאיסט חילוני, שלא נולד לאמא יהודיה, רוצה להצטרף למועדון שלי, של היהודים החילונים. כי אני חשבתי שאני יהודי חילוני עד אותו רגע. ואז הבנתי שאני שייך למועדון סגור, אקסקלוסיבי, שלא מקבל חברים. לא, אי אפשר. אי אפשר. לרמות, להשפיל את הדת היהודית, לבזות אותה, לשקר, להגיד, אני יהודי, דתי, מאמין וכל זה, להתגייר ואחר כך פרח, לברוח. אוי, די עם השקר. אל תבקשי מכולם להיות שקרנים. יש גבול. חוץ מזה, אני מוכן לדבר איתכם על דת יהודית, אבל דבר אחד, אי אפשר, אני החלטתי. אני מזדקן, אני אדם מבוגר, שבתחילת המאה ה-21, לאור ההיסטוריה של יהודים וצאצאיהם והרדיפות שלהם, זה לא נגדי, נכון? לאור ההיסטוריה, הרדיפות של יהודים במאה ה-20, הסבל של יהודים ממועדונים סגורים, אקסקלוסיביים, שאני לא רוצה להשתייך למועדון אקסקלוסיבי סגור. וזה הוביל אותי לכתוב את הספר, שאני פורש. הבעיה היא שאתם לא נותנים לי, במשרד הפנים לא נותנים לי, ושאני אומר את זה לאנשים, הייתי לפני 3 שבועות בהרצאה בניס, והסברתי פחות או יותר מה שאני מסביר לכם. היו הרבה שם אנשים שהגדירו את עצמם כיהודים, ואמרו לי, למה אתה לא חדל או מפסיק להיות ישראלי, זה יותר הגיוני. אמרתי, אולי אני יכול להחליט, אבל בינתיים אני לא רוצה להפסיק להיות ישראלי, מכיוון שאיך אומרים, אני קשור למקום הזה. ואני מסביר את זה בסוף הספר שאת תקני אותו בעוד שבועיים. ואני אסביר שאני יכול להפסיק להיות ישראלי. זה אפשרי. אני לא רוצה. זה חלק כל כך עמוק ממני. כלומר, יש לי תרבות ישראלית. ואחד הדברים הנוראים מהציונות, שהקימה פה עם, לאום, יצרה פה עם שפה, תרבות, תיאטרון, קולנוע, נכון או לא? והיא לא רוצה להכיר בו. אתם יודעים, בלונדון לפני 1.5 אמרתי, ניסיתי לשכנע פלסטינים שיש עם ישראלי. וכמובן הייתה התנגדות. הם מקבלים עם יהודי, לא מוכנים לקבל עם ישראלי. ואז אני לא אשכח את זה, אמרתי, תראו, בכל זאת הציונות יצרה עם ישראלי כאן, היא לא מוכנה להכיר בו. תגידו, עם חרה, אבל הוא עם, הוא קיים עם תרבות לאומית וכל הדברים האלה. למחרת בלוגר, ציוני כתב, שלמה זנד מגדיר את העם הישראלי כעם חרה. זה נמצא באינטרנט, אתה יכול למצוא, זה הדהים אותי. ואני ניסיתי לשכנע את הפלסטיני, שהציונות, הקולוניזציה הציונית, לא רק יצרה עם ישראלי, תרבות ישראלית, גם עם פלסטיני. יפה, הנה, את כבר בקצב שלי. בכל אופן, מה שאני רוצה להגיד לכם, האמת היא ככה, שמאחרי כל הדברים האלה, זהות יהודית חילונית קיימת, מכיוון שיש אנשים שמגדיר את עצמם יהודים והם חילונים. השאלה הגדולה שלי כהיסטוריון הייתה, האם קיימת תרבות יהודית חילונית? ואני לא חושב. זהות יהודית חילונית? לא. תרבות ישראלית יש. תרבות ישראלית יש. קולנוע ישראלי יש. אבל מיידוף מעולם לא התעניין בתרבות הישראלית במיוחד. שאלתי את עצמי, גם לא וודי אלן. מי? היום מיידוף כמו פלטו שרון, ראיתם את הישראלי הזה שכל כך הוא ישראלי, כל כך ישראלי ושונא צרפתים ומשטרה צרפתית. תודה רבה לכם.
אני רוצה לדעת למה אנחנו לא יכולים להפסיק לשנוא את עצמנו, להיות קצת פרגמטיים. נכון, אני אשווה אותנו לדיקטטורה, לסינגפור, שהיא שומרת על הקיום שלה כל כך יפה. יש לה המון מהגרים, אבל לא נותנת לאף אחד להוליד ילדים שם. ברגע שמי שהיא נכנסת להיריון, שולחים אותה הביתה. תגיד שזה אכזרי, אבל הם שומרים על הקיום שלהם. אנחנו מדינה קטנה פיזית, גיאוגרפית, אין לנו מקום לעצמנו אפילו. אנחנו כל כך דחוסים. אז למה אנחנו צריכים כל כך המון זרים שיבואו? אני מסכימה שהערבים שיחיו שווה זכויות איתנו. זה העם שלנו, כאילו, אנחנו והם. תודה. מה אנחנו צריכים יותר? כמובן, כל אחד יכול להשוות את עצמו למי שהוא רוצה. את משווה את עצמך לסינגפור. אני מנסה להשוות את עצמי לדמוקרטיות ליברליות אחרות, כמו צרפת, ארצות הברית, גרמניה. אני מנסה, משתדל, כן, להשוות את עצמי למשהו קצת יותר טוב. את רוצה, שאלת? התשובה שלי, שבייחוד צאצא של מהגרים, שכל כך סבלו במאה ה-20, היחס למהגרים חדשים תמיד צריך להיות, לפי דעתי, קצת יותר אנושי. מה, איך אתה היית רוצה שהמדינה הזאת תתקיים, תתנהל? תודה. אתה יודע, כל חיי למדתי את ההיסטוריה של הדמוקרטיות הליברליות, כן, היסטוריון קונטמפורני. הייתי רוצה שמדינת ישראל תהיה אחד מהדמוקרטיות הליברליות הגרועות ביותר שיכולות להיות. יש עיקרון אחד לדמוקרטיה. דרך אגב, לא רק ליברליות, שהמדינה שייכת לכל האזרחים שלה. זה הבסיס של הדמוקרטיה המודרנית. אם מדינה מכריזה שהיא לא שייכת לכל האזרחים שלה, היא לא דמוקרטיה. אני חושב שאנחנו חיים באתנוקרטיה ליברלית, כלומר יש בה פלורליזם, עובדה שאני פרופסור באוניברסיטת תל אביב, אחרת לא הייתי. אבל היא לא דמוקרטיה ואין לה עתיד כדמוקרטיה. כל זמן שהיא לא מגדירה את עצמה כמדינה ישראלית של כל האזרחים הישראלים שלה. תרבות הגמונית ממוצא יהודי על רקע יהודי, כן. אקסקלוסיביות יהודית יחסל את המקום. ואתה יודע, אני אוהב אותו. למרות שאני יודע שאני תוצר של קולוניזציה של המקום הזה. חוני מרמת גן. השאלה שלי, אתה שאלת בעצם איך ניתן להפוך, להתגייר במרכאות, להפוך להיות יהודי חילוני. והשאלה שלי, האם התשובה למה שאתה אומר, אינה בעצם התנועה ליהדות מתקדמת, התנועה הרפורמית, והאם כולנו פה, היהודים החילונים בישראל, לא בעצם, סליחה על הביטוי, רפורמים בארון, שעדיין לא יודעים שהם רפורמים, אבל בעצם, אבל כן, זה נכון, אבל האופן שבו היהדות הרפורמית מממשת את היהדות, דומה מאוד דמיון מחשיד ומפתיע לאופן שבו יהודים חילונים בישראל מממשים את זהותם היהודית. אני מצטער מאוד, אני לא אשקר את עצמי. להיות יהודי רפורמי זה להיות יהודי מאמין באל ולקיים פרקטיקות דתיות. אני לא, א', אני אתאיסט, אני מנסה להאמין בבני אדם, לא תמיד מצליח. לא מאמין באלוהים. לא, אתה לא יכול להיות יהודי רפורמי ולא להאמין באלוהים. לא, לא, אני רק מסביר לך שהיות ואנחנו לא רוצים לשקר את עצמנו, אני לא יכול להיות יהודי רפורמי. אתם יודעים שיש בעיות זהות להמון המון אמריקאים ממוצא יהודי שלא יודעים להגדיר את היהודיות שלהם על בסיס חילוני. מה הם עושים? הם מזמינים רב רפורמי לברית מילה, הם אז הולכים לבית הכנסת עם המכונית שלהם וקוראים לעצמם יהודים, אני לא שייך אליהם. אני חושב שהרפורמה מבחינה היסטורית הייתה תנועה מעניינת מאוד, שניסתה להידמות בשלבים מסוימים לנצרות, והאורתודוקסים מבחינה הזאת צודקים. אני לא אנטי רפורמי, לא בעד הרפורמי, אני אתאיסט וחילוני, בעת ובונה אחת. זאת אומרת, לא מאמין באלוהים ולא מקיים שום פולחן, בחייך. אתה רוצה שאני אלך לבית כנסת רפורמי בגלל שרות קלדרון היא רפורמית? די. איך הופכים את העמדה שלך שאני תומך בה לעמדה שהיא משהו שהוא מעבר לזה של מיעוט זעיר? מעבר לעמדה של מיעוט זעיר. לעשות נפשות בקיצור. תראו, אם הייתי יודע את זה, לא יהיו פה 50, אלא 500, 5,000. אבל לא, הבעיה היא שאנחנו חיים בעידן קשה מאוד. הלאומיות הקלאסית הרפובליקאית נמצאת בנסיגה, במשבר, שכרוך עם משברים אחרים שקשורים לגלובליזציה תרבותית ועוד דברים. אני לא אעלה אתכם אחרי 21:00. אני רק רוצה להגיד לכם שהסיפור
של לאומיות רפובליקאית, דמוקרטית, נמצא במשבר גם במקומות אחרים, ויש עלייה של זהויות, לפי דעתי, מסוכנות, מטורפות, שבטיות, פסאודו שבטיות, פסאודו דתיות. העמדות שלי, שהן עמדות דמוקרטיות, ליברליות, בסיסיות, לא צריך להיות מהפכן, סוציאליסט או משהו כזה בשביל לחשוב שישראל צריכה להיות שייכת לישראלים, אני לא יודע אם אפשר להפוך את זה היום, בתנאים ההיסטוריים הנוכחיים, לעמדת רוב יותר. תראה, כל חיי נלחמתי לכמה עקרונות שהאמנתי בהם. חלקם השתנו במשך הזמן, חלקם שמרתי ואני ממשיך ללחם. יכול להיות שאני לא אצליח, אבל איך אומרים, אני לא חושב שאני יכול לשנות את העולם. ובטוח שאני לא חושב שהספרים שלי יכולים לשנות את העולם, ועדיין אני ממשיך לכתוב. ואתה יודע למה אני ממשיך לכתוב? לא בגלל צורך שאני לא יכול, איך אומרים, להתגבר עליו, אלא שאני מאמין שהספרים אומנם לא משנים את העולם, אבל שבני האדם מתחילים להשתנות, הם מחפשים ספרים אחרים. ואז אני רוצה שימצאו את הספרים שלי. למה אני אומר את זה? כי אני חושב שדברים משתנים, אני לא חושב שעומדים במקום אחד. כלומר, ואני מסיים את הספר באמירה הזו, קצת פלצנית, אבל עדיין אני מסיים עם האמירה הזו, שאומרת מה? תראו, אני באמת פסימיסט כמוך, מאוד, אבל אני לא פטליסט, ויש הבדל גדול בין השניים. אני לא פטליסט אולי בגלל שאני היסטוריון, ואני חוזר בכל מקום ואומר את זה, ואני אומר את זה, אני חושב בספר, אני לא זוכר בסוף, שאם האנושות סיימה את המאה ה-20 בלי מלחמה גרעינית, הכל אפשרי גם בישראל. השאלה שלי, האם הדיון הוא מוסרי פובליציסטי או אמפירי-היסטורי? כי הדמוקרטיה הליברלית והלאומיות האזרחית הן בעצם לא האופציות היחידות שקיימות. אפשר להגיד שלאומיות אתנית והגישה הפרימורדיאלית יצרו בעיות קשות מאוד, טרייצ'קה מרושע והוביל למלחמת העולם השנייה, אבל זה טענות שקיימות במחקר, והטיעונים שאתה העלית פה היו בעיקר מוסריים, זה לא מה שאנחנו רוצים להיות. השאלה אם אתה מתייחס גם לעובדי ביסוס אקדמי. תראו, אני מצטער, אתה הרבבת שני תחומים. זאת אומרת, טענות תיאורטיות לגבי לאומיות, וכמובן, תופעה היסטורית של לאומיות אתנית או אתנוצנטרית. אז יש חוקרים שחושבים שהלאומיות מתבססת על אתנוס. אני לא, אני חושב שכל לאומיות מתבססת או התבססה על אתניות פיקטיבית. אני חושב שמייצרים במאה ה-19 את האומה הצרפתית, ממציאים את הגלים, תדע לך. על אתנוס גלי, שזה אבות אבותינו, ועד שנות ה-60 התלמידים הצרפתיים קראו בספרים אבותינו הגלים. זה היה פיקציה. בכל אופן, הלאומיות הצרפתית של כל הדמוקרטיות הליברליות במערב עברה מהדגשים אתניים להדגשים רפובליקאים אזרחיים. מי לא עבר את התהליך הזה? אז כמובן, לפני מלחמת העולם יש לנו את גרמניה, שהאתנוצנטריות שלה מתגלגלת לנאציזם, לא כל אתנוצנטריות חייבת להתגלגל לנאציזם, אבל כל אתנוצנטריות עושה צרות למיעוטים. למשל, אני מתחיל את הספר החדש עם האתנוצנטריות הפולנית, שחשבה בשלב מסוים שפולני אמיתי יכול להיות רק קתולי, ולכן אבא שלי לא היה פולני אמיתי. אתה מבין אותי? עכשיו, עתידן של, איך אומרים, הלאומיות האתנוצנטריות היה עגום בהיסטוריה. אנחנו רואים מה קרה במזרח אירופה, יש לנו עוד שרידים של הלאומיות האתנוצנטרית הזו באסטוניה, יש לנו בסרי לנקה ויש לנו בישראל. עכשיו, בהונגריה רסמית כבר לא, אבל עדיין הכוחות האתנוצנטיים הם חזקים, ולכן דינה פורת ומדי פעם בעיתונות כתוב, אוי, אנטישמיות בהונגריה. אנטישמיות בהונגריה כרוכה בתודעה עצמית קולקטיבית של לאומיות אתנוצנטרית. אם הייתי בהונגריה, אתה מתאר לעצמך? דרך אגב, אני חייב לספר לכם אנקדוטה. במסעות שלי עם הספר, הוא תורגם גם להונגרית. והמקום היחיד שנתקלתי באנטישמיות, היחיד בעולם, היה בבודפסט. באחד ההרצאות שלי, הסברתי שההונגרים ממוצא יהודי היו שם לפני הרבה הרבה נוצרים.
וזה נכון, היסטורית, אני חושב. ואז בקהל לא היו מרוצים הנוצרים. שאמרתי שהיהודים אוטוכטונים להונגריה. אז כמובן שהאנטישמים בהונגריה שהתנגדו לי בתוך הקהל, היו דומים נורא נורא לציונים. שגם חשבו שהם הגיעו מפלסטינה בשלב מסוים וחזרו. עכשיו, לגבי השאלה שלך, כן? יש לי חילוקי דעות עם חוקרים שחושבים שהלאומיות צומחת מאתניות. אני חושב שזו המצאה פיקטיבית. ואני יכול להסביר את זה בהרצאה שלמה, גם על צרפת, גם על בריטניה, גם על גרמניה וגם על איטליה. בסדר? אבל לא עשיתי את זה. עשיתי את זה לציונות יהודים וישראל. עכשיו, למה הפן המוסרי, כן? תראה, כהיסטוריון אני קובע שוב שכל לאום או עם, איך שאתה רוצה, המוצא האתני שלו הוא פיקטיבי. זה המצאה של המאה ה-19 וה-20. שאני נמצא בישראל מול כיתות, כבר 29 שנים שאני מלמד, ורואה את הגיוון האנושי מולי, הבלונדינים, השחרחרות, התימניות, הפולניות, וצטרה, וחושב שהם כל אלה חושבים שצאצאי בית דוד או מלכות דוד. אני כל פעם נדהם מחדש. ואני לא יודע אם אני נדהם מדמיון אנושי מופרע או מטיפשות אנושית. תחליט אתה. תודה. קוראים לי מרדכי. אני מתייחס, אני רוצה, אתה אמרת שהעם היהודי אף פעם לא הוגלה. אז איך אתה מסביר את הצהרת כורש, למשל? בשביל מה, למה נכתבה בכלל הצהרת כורש? סליחה. לא, אבל האבן עדיין קיימת במוזיאום בטהרן, שהנשיא האידיוט הזה יראה את זה בטלוויזיה ואמר, הנה, אנחנו אוהבים את העם היהודי, עובדה שיש לנו את הצהרת כורש. זאת אומרת, היה איזה הגליה מסוימת. אני לא יודע אם הצהרת כורש הייתה, לא חשוב. זה שאחמד דין ג'אד, או ג'וק, חושב שזה היה קיים, זה טוב. כן, כן. אוקיי, אני לא אתווכח על זה. אבל תראה, שים לב, טעות לוגית. אני חושב, דרך אגב, ואני כותב את זה בספרים שלי, שהייתה הגליה בשלב מסוים, של, לא של עם, של אליטה פוליטית כהנית מפה, ולא רק זה שאני חושב שהייתה הגליה, מה שאתם למדתם בספר הגליית הבית הראשון. אני לא חושב שהיה קיים בית ראשון, ואני לא חושב שהיה קיים מונטואיזם באותה תקופה. אבל שמגלים את האליטה הכהנית פוליטית, איך אומרים, של בית המלוכה, בהגליה הזו, הבבלית, זו הייתה מדיניות של הבבלים, אני חושב שזה היה, יש ויכוחים כמה הם היו. זה לא עם, זה לא אוכלוסייה. כל כובש יודע שהוא צריך להמשיך להפיק רווחים מאוכלוסייה עובדת. הגלו את אלה שלא עבדו. תאר לעצמך שהיו מגלים את ביבי נתניהו, אביגדור ליברמן ועוד, רגע, ועוד קבוצה כזו, ולא היית בא ואומר לי, הגלו את עם ישראל. היית אומר, הגלו את החברה האלה. כן, הייתה הגליה. אני חושב שהמונותואיזם היהוביסטי שמזוקק בספרי התנ״ך מתחיל בגלל זה. בגלל שאותה אליטה פוגשת בבבל, היא פוגשת את הזרמים החדשים של הזורטוסטריות, וזה מוליד את תחילת המונותואיזם, אני לא אומר לו יהודי, יהוביסטי. בסדר? כי הוא שונה לחלוטין. זה ברור, זה ברור. אתה מבין, זה שכבה דקה מאוד. הוויכוח הגדול, החשוב, אתה שומע, ידידי, הוויכוח הגדול הוא לא זה. הוויכוח הגדול, אם הרומאים הגלו את עם יהודה או עם יהודי ב-70 לספירה, או אחרי מרד בר כוכבא ב-132 ספירה. זו אגדה שהומצאה על ידי הציונות. אבל הציונים הראשונים ידעו שלא הייתה הגליה. בן גוריון, בן צבי, כל החברה האלה שבאים, יודעים יפה מאוד, וצריך לקרוא אותם ולראות מה הם חושבים. היות והם יודעים שהגליה לא הייתה, מה הם חושבים? הם יודעים שהפלאחים פה ערבים, הם הצאצאים. כך, אני חושב ש, איך אומרים, שהם טעו, בן גוריון שחושב שהערבים פה הם צאצאי היהודה, היהודאים העתיקים. אבל הסיכוי ש חבר בכיר בחמאס בחברון יהיה צאצא יותר ישיר של העברים הקדמונים, הוא הרבה יותר גדול מכל היושבים פה בחדר. אבל זה לא משנה. אני לא רוצה שפלסטינים ישגו באשליות חדשות שהם היהודים האמיתיים, חס ושלום. שמי הדס. אני מאוד מתחברת לרעיון שלך של העם הישראלי.
אני חושבת שזה משהו שמאוד יכול ללכד אותנו. זה יכל לחסוך המון גזענות מסבא וסבתא שלי שעלו לארץ מארצות ערב. השאלה שלי היא למה לדעתך זה לא אינטרס של כולנו ליצור כאן עם ישראלי? ודבר נוסף, אילו שינויים אתה חושב שכרוכים בזה? זה לא רק שינוי הלאום בתעודת הזהות, זה שינויים גם בהמנון וכולי. תראי, אחד הסיבות שהציונות, אחרי שהיא הצליחה ליצור כאן עם ואומה מקומיים, ושואל את עצמך למה העובדה שזה נוצר, הלאום היהודי-ישראלי או הישראלי, איך שאת רוצה, היהודו-ישראלי אם את רוצה, למה לא מתלווה לזה הכרה באינטרסים מקומיים, תרבותיים, פוליטיים? כמובן שזה קשור בעובדה שקודם כל הקונפליקט. העולם הערבי לא רצה לקבל את ישראל, ישראל נלחמה נגדו, היא נשענה על כוחות אחרים. הרי אני מסיים את הספר ואומר, חיים במזרח וחולמים על המערב. זה האופי היום הישראלי, נכון או לא? סטטיסטיקות מראות ש-40% היו רוצים להגר אם היו יכולים. הבעיה הגדולה שאנחנו חיים במזרח התיכון, וזה את יודעת, חלק גדול מהפוליטיקה הישראלית, היא מתקיימת בשלטון בגלל הקונפליקט, זה את מבינה. בלי הקונפליקט היה לנו אליטה פוליטית אחרת לגמרי. האליטה הפוליטית הזו גם יש לה אינטרס היום של תמיכה מתמדת של ממסדים יהודים או פרו-ציונים יותר נכון בישראל. ברגע שיובלט יותר שיש כאן עם ישראלי שחי במזרח התיכון, סוג הקשרים, סוג הסחיטה, סוג הניצול של אותם ממסדים יהודים ישתנה. אותם ממסדים פרו-ציונים חשוב להם לדעת שישראל היא שלהם. אני פוגש בלי סוף אנשים בפריז ולונדון, שחיים בפריז ולונדון, לא חושבים לבוא, אבל רוצים להגיש שיש להם, איך אומרים? בית בכפר. אם זה היה עיר מקלט, לא הייתי כל כך נרעש מזה. כי אני חושב שמדינת ישראל צריכה להיות שייכת לישראלים, מכל סוג שהוא, ועדיין, אני לא אתנגד לזה, לאור ההיסטוריה והטרגדיות של המאה ה-20, שהיא תישאר מקלט לכל יהודי שנרדף בגלל אמונתו או דתו. שים לב. אבל לא אוטומטית שזה מדינה של כל יהודי שרוצה, לרגע בא, שם את הרגל ונוסע, והוא יהודי. את מבינה? אבל סוג הבעלתיות העמוקה הזו של חלק מהפרו-ציונים בעולם, שממלאים את הממסדים היהודים, ולא רק זה, זה חשוב, ההרגשה של שלהם, של מנת ישראל שלהם. תראו את המיליונרים האלה שמשקיעים בעיתונות היום, שתורמים לא מעט שביבי נתניהו יהיה בשלטון, הרי אתם יודעים שחלק גדול מהכספים שלו, הם מרגישים בלבטים, שלדון מרגיש שזה שלו, יותר מה ששלח, ודאי וודאי מאזרח ישראל עם מוצא ערבי. מה האינטרס שלי? אין לי אינטרס בזה. אני חושב שככה סופה של מנת ישראל יהיה פחות או יותר כמו מדינת הצלבנים. כמה זמן הם היו? 120 שנה? לא, 120. הרצועה הזו. אז עוד לא היה נשק להשמדה המונית כמו היום. אז אתה מקצר את זה. את מבינה? אנחנו חיים מבחינה הזו במצב, ואני לא יודע אם יש לך ילדים כבר או יהיו לך ילדים, איך אומרים? אלה שרוצים להגיע 40%, יש תחושה עמוקה, שזה לא, מה שקורה פה זה לא זה. והיום, אחד העיתונאים המטופשים ביותר בישראל, שקוראים לו ארי שביט, אני לא יודע אם קראתם את המאמר, כן, פוסט-פוסט-ציון, הוא יודע שאנחנו מאושרים, פתאום הפכנו להיות מאושרים, הכל בסדר, הפוסט-ציונות מתה. אז עוד שבועיים הוא יראה בספר שלי שהיא לא מתה. טוענים, וגם אתה רוצה לטעון, שהיא לא מושלמת, אבל שמדינת ישראל היא דמוקרטיה. היא לא. סליחה. זאת מדינה שבאופן קבוע, דרך קבע, ולא רוצה לשנות את זה, שולטת שלטון צבאי על מיליונים של אנשים חסרי כל זכויות. לא שלך ולא שלי ולא קסטה סגורה ולא של קסטה סגורה. אז זאת לא מדינה דמוקרטית. שלמה אומר אין לו מה להוסיף, אני חושב שפה אנחנו כמעט תמימי דעים, למרות שאני לא יכול לדבר בשם אחרים פה, אבל אני כן
רואה שיש פה דבר מעניין. אם אני לא טועה, אין פה מוסלמים בחדר, נכון? יש פה מוסלמי בחדר? אני לא הזמנתי אף אחד. סליחה, תקן לי את השאלה, אני מבקש סליחה. אני חושב, השאלה הייתה אם יש כאן אנשים ממוצא מוסלמי. כי למישהו שלא הולך למסגד, לא מאמין באללה, ובוודאי לא מאמין שמוחמד הוא הנביא שלו, אבל ההורים שלו מוסלמים והוא מוצא מוסלמי, וחלק מהתרבות שלו ספוגה בעבר מוסלמי. אבל אני חייב לספר לכם, אחת ההרצאות האחרונות שלי בצרפת לפני שלושה שבועות, ניגש בחור טוניסאי ונתן לי את הספר הביקורים שלו, רומן כזה, וקנה את הספר שלי, בשלוש וחצי בלילה הוא כותב לי אימייל. סיימתי את הספר, אתם יודעים, זה ספר שאתם יכולים לסיים אותו בערב. הוא קצר, בדרך כלל אני פטפטן גדול בכתיבה, אבל כאן השתדלתי. והוא כותב לי באימייל, תראה, סיימתי את הספר והחלטתי הערב להתחיל לכתוב ספר, מתי ואיך חדלתי להיות מוסלמי. עניתי לו שהוא מסתכן הרבה יותר ממני. שמי רמי יובל. יש לי השגה על נקודה בהרצאה שלך, שנראה לי שהיא הנקודה המרכזית. אבל לפני שאני מעלה אותה, אני רוצה לציין שאני לגמרי לגמרי שותף לאינטואיציה שלך, שמתבטאת במילים מדינת כל אזרחיה. כלומר, ההשגה שלי במישור נקרא לזה אקדמי, ולא במישור האמוציונלי. והיא כך. אתה אומר שהייתה לך הערה בהרצאה בלונדון, שאתה יצפת למועדון שאתה שייך אליו, המועדון של היהודים, אז היית יהודי, יהודים אתאיסטים חילוניים. חשבתי שאני יהודי. כן, לא, זה גם על זה. אוקיי. ויצפת לו מבחן, והמבחן הוא האם כל אדם יכול להצטרף, כפי שכל אדם יכול להצטרף, למשל, למוסלמים או ליהודים או whatever. וכשראית שהתשובה היא שלילית, והמועדון הזה הוא מועדון סגור לחלוטין, אמרת אני לא מוכן להיות נמנה על מועדון כזה. וכאן עולה שאלה של הגדרה עצמית. כלומר, אף אחד לא מפריע למועדון הזה שאתה שייך אליו, ואני שייך אליו, ומרצה שייך אליו, ועוד אחרים שייכים אליו. אף אחד לא מפריע לנו לחלק כרטיסים ולקבל אנשים למועדון הזה. אז כשאתה אומר שהמועדון הזה הוא סגור ולא ניתן להצטרף אליו, אתה בעצם מקבל את הרבנות הראשית, או את היהדות האורתודוקסית, או איזושהי נורמה חיצונית, או איזשהו שליט חיצוני, שקובע מי כן במועדון ומי לא במועדון. אבל, שניונת, אבל המועדון הוא מועדון שלנו, ואנחנו יכולים לחלק כרטיסים. עכשיו, ההשגה הזו, עוד שניונת, ההשגה הזו היא באיזשהו מקום, אני לא יודע בדיוק איך, משיגה גם על כל הרעיון של הספר הראשון שלך, שאני קראתי אותו פעמיים ונהניתי ממנו מאוד מאוד, ואפילו דיברתי איתך פעם בטלפון. כלומר, גם העניין הזה, אם הצרפתים לפני 100 או 50 שנה החליטו שהם עם צרפתי, אז זה החלטה שלהם, הגדרה פרטית שלהם, כך קבע גם בית המשפט העליון בפרשת רופאיזן, עניין של הגדרה עצמית, וכשאתה מגדיר את עצמך כבן הלאום היהודי, או בן העם היהודי, אתה מגדיר את עצמך רטרואקטיבית, ל-4,000, 10,000, איך שאתה בוחר. אני מודה לך מאוד, כי זה מאפשר לי משהו שלא רציתי לדבר, ואמרתי אותו רק במשפט. אני מנסה להבהיר, אתם, תראו, קודם כל, אתם יודעים שזהות זה לא כובע, כן? כובע, אפשר לשים רק אחד על הראש. עם זהויות, לכל אחד מאיתנו יש שלל של זהויות, נכון? מגדריות, מיניות, נכון? לא. אין לנו זהות אחת. יש לנו זהויות רבות, נכון או לא? וגם הן משתנות במהלך חיינו. אני זוכר את זהותי הצעירה, כמאהב צעיר. אני כבר לא. הזהות שלי היא כבר של אדם מבוגר, זקן כמעט, נכון? לא, אתם מבינים שהזהויות זה דבר, אין זהות אחת. עכשיו, זה שיש זהות יהודית חילונית, זו עובדה, כי יש אנשים יהודים חילונים שמזהים את עצמם כיהודים. יש זהות ארית? כן. היו אנשים, ועדיין ישנם, שזיהו את עצמם כארים.
השאלה הגדולה שלי בספר זה, האם זהות יהודית חילונית היא לא זהות חלולה? כלומר, לא זהות שמתבססת כמובן על זיכרון, על עבר, בעיקר אנטישמי, אבל היא זהות חלולה מבחינת יצירה רוחנית תרבותית, כי אין תרבות יהודית חילונית. אז הרצון שלך והשאלה הטובה שלך לגבי הצטרפות למועדון של מה? של ריק? אני מציע, וכאן הוויכוח לגבי מהגרים, אני חושב שהזהות הישראלית היא מלאה. כמובן לא כמו שהרבה ישראלים חושבים שהם במרכז העולם והתרבות הישראלית היא הטובה ביותר והקולנוע הישראלי הוא הטוב ביותר וחנוך לוין הוא המחזאי הטוב ביותר, לא. אבל יש חנוך לוין ויש קולנוע והזהות הישראלית נשענת על תרבות ישראלית, רק היא זהות מבולבלת. עכשיו זהות יהודית חילונית היא לא מבולבלת, היא ריקה. כלומר אותו אחד בלונדון שרצה להיות שייך לי, שנינו יהודים חילונים, נחמדים, אנטי ציונים, המשותף ביני ובינו הרעיוני הוא גדול מאוד. התרבותי שואף לא לאפס, כי בכל אופן יש לנו תרבות מערבית מסוימת, דמוקרטית מסוימת, אתה מבין? אבל יש דבר אחד, הבחור הזה לא מכיר שום דבר בתרבות ישראלית ולא רוצה להכיר. היהודיות החילונית שלו היא רק סמן, זכר לעבר. שיכול להיות לגיטימי, שכל הזמן חשבתי שהוא לגיטימי. דרך אגב, לא הייתי יהודי וחדלתי להיות יהודי. חשבתי שאני יהודי והבנתי שאני לא יהודי. עכשיו תראו, המועדון הסגור האקסקלוסיבי הזה, בעבר אף אחד לא רצתה להצטרף אליו, לא באימפריה הרוסית. תודה לך. שים לב איזה חשוב. בעבר, וחשוב לזכור את זה, אנשים לא רצו להצטרף למועדון הזה. של היהודים החילונים, הרי היטלר רצח לא רק בעיקר יהודים, אבל הרבה צאצאים שלא רצו להיות יהודים, והוא יחשיב אותם ליהודים, נכון או לא? זה אתה יודע. אם אתה ממוצא יקי, אז אתה בטח יודע. לא, בכל אופן, מה שאני רוצה להגיד, שים לב, אתה רוצה להקים מועדון יהודי, יהודי חילוני פתוח, על איזה בסיס? אתה מבין? על איזה בסיס? רק על זיכרון? איזה זיכרון? של הדת היהודית? לא, כי אתה חילוני. של הטראומה של השואה כציר שני לזהות יהודית חילונית? לא מקובל עליי שהזהות שלי תיקבע על ידי שונאי בעבר ושונאי אתה מבין? ואני לא רוצה לחנך ילדים, דורות של תלמידים פה על טראומה של מוות. מה שאנחנו כל הזמן עושים, מייצרים את עצמנו עם זהות יהודית חילונית בסמן של טראומה של מוות כל הזמן. לא רק בארץ, אלא גם בחוץ לארץ. זו התשובה. אני חושב... לפני כמה שנים נתת הרצאה באני ישראלי, ושאלתי אותך שאלה, ואני, לאור זה שאמרת שהספר מהווה איזה מהפך אצלך, אני שאלת שאלה עוד פעם. האם אתה לא חושב שהפרדת דת ומדינה היא היום, מבחינה פוליטית, נושא שצריך להעלות אותו בדרגה לפריוריטי? ותרשה לי, אם כבר המיקרופון אצלי, להגיד, יש יהודי חילוני, זה אדם שמקיים שתי מצוות. אחת, הוא עושה ברית מילה לתינוק שלו, נולד לו, בלי לשאול אותו. והדבר השני, הוא מדיר לא יהודים. זה שני הדברים שחילונים עושים, שום דבר חוץ מזה. רציתי להגיד, אני מדגיש בספר, וגם בספרים אחרים, ישראל היא לא תיאוקרטיה, זה אחד הטעויות הגדולות של הרבה הרבה אנשים בעולם שחושבים שישראל היא כזה תיאוקרטיה מבולבלת. לא, ישראל היא לא תיאוקרטיה, ישראל היא אתנוקרטיה, ליברלית, אבל אתנוקרטיה. הסיבות שב-47 בן גוריון נותן לרבנות לקבוע את כל דיני המשפחה, האזרחות, הנישואים וכל הדברים האלה, הם לא סיבות דתיות. הוא עושה את זה כי הוא לא יודע מי זה, מי הוא יהודי. והוא מבין יפה מאוד שהוא החילוני, אתם יודעים, המאוד לא דתי, צריך את הקריטריונים הדתיים כדי להגדיר יהודי. את מבינה? וזה נמשך עד היום. השאלה שלך לגבי הפרדת דת ומדינה, ברור שאני בעד הפרדת דת ומדינה, אבל אני בעד הפרדת מדינה מאתניות פיקטיבית. שנשענת על קריטריונים דתיים, כי אין לה קריטריונים אחרים. אני מקווה שאני לא נהייתי פלצן בשעה הזו. אני חוזר בצורה פשוטה מאוד. הטענה של כל הזרמים האזרחיים שרוצים להפריד את הדת ומדינה, אני תומך בה. אני רק חושש שהם לא מבינים
אלה שמבקשים להפריד דת ומדינה, במה הם עוסקים? למה המדינה הזו צריכה את הדת? וחלק גדול מאלה שנבקים בעד הפרדת הדת והמדינה, רוצים להמשיך להיות יהודים. לי אין בעיה, אם את נותנת לי לחדול להיות יהודי, לא אכפת לי שמישהו אחר יגדיר את עצמי יהודי, אבל דבר אחד חשוב, אלה שרוצים להפריד דת ומדינה, לא רוצים מדינה ישראלית, הם רוצים מדינה יהודית. אבל אני חושב שהבהרתי את עצמי. את יודעת מה? אחד הבעיות הגדולות שהסברתי שציונות לא הייתה יהדות, אבל בסופו של דבר הציונות הצליחה להלאים את הדת היהודית, ורוב רובם של חופשי הכיפות האלה שמתרוצצים על הגבעות שם, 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 הם יותר לאומיים מדתיים, ובנט בבחירות האחרונות הוכיח את זה יפה מאוד. היום יש גם כתבה שמראה שהמון המון חילונים הצביעו לבנט. הצורך הנואש הזה בהגדרת היהודיות, בדת, אז השאלה הגדולה שלך, כן, אני בעד הפרדת דת ומדינה. אני רק רוצה להבין למה אין הפרדה של דת ומדינה פה. והאמת היא שאם הייתה הפרדת ומדינה, הקריטריונים הדתיים להגדרת היהודיות היו מתחילים להתפורר, ולכן, כטקטיקן, אני תומך בך. ניחה, אנא הקשיבו, אני התרשמתי מהדברים של ענת שאמרה מה שאמרה, אבל אני רוצה בעיקר לדבר על השאלה של יהודי חילוני. אני אינני יודע באיזו מידה יכול להיות דבר כזה, אבל צריך להבין ולהבחין שבישראל יש חוק, יש משפט, המשפט הזה הוא החוק יותר נכון, חילק את כל האזרחים הישראלים לשני סוגים, שהאחד מהם הוא באמת אתני, כפי שאתה יודע, מי שאימו יהודיה הוא יהודי. ואנחנו מנסים, אנחנו זאת אומרת, עמותת אני ישראלי מנסים בצורה של משפטים לבטל את זה ולהכניס דברים אחרים. אני יודע כמה נצליח ואם נצליח. אבל השאלה הגדולה היא שכל יהודי לא חשוב איך הוא יקרא לעצמו. האדם שנולד לאישה יהודייה הוא יהודי. שיקרא לעצמו יהודי חילוני זה חסר ערך. כל מה שחל על יהודים חל עליו. למשל, הוא לא יכול להתחתן אלא אצל הרבנות. אז במה הוא חילוני? או שהוא יעשה את זה בחוץ לארץ. לכן, זאת הדבר, זהו הדבר שבעצם הייתי רוצה לברר. בעצם לומר, אמרתי את זה, אם אתה תסכים לזה, שהבעיה היא משפטית במידה רבה. ועלינו להילחם בכלים המשפטיים כדי להשיג את שלנו, ואם לא, אז יש גם אמצעים אחרים. רק מילה אחת שזה בשביל רוב האנשים פה אולי, או כנראה מיותר, פרופסור עוזי אורנן הוא מייסד ועומד בראש עמותת אני ישראלי. תודה, בבקשה, שלמה. תראו, אתה אומר שזה בעיה משפטית, היא גם בעיה משפטית. אני יישם על המונח משפט את מה שגוטה אמר על ארכיטקטורה. הוא אמר, ארכיטקטורה זה מוזיקה שקפאה. משפט זה אידיאולוגיה שקפאה. ולכן הסיפור הוא לא רק משפטי, אלא הוא אידיאולוגי עמוק מאוד. הוא פדגוגי עמוק מאוד. עכשיו תראו, היחס שלי לגבי ההגדרה או הזהות היהודית חילונית, כל אחד יכול, צריך להגדיר את עצמו איך שהוא רוצה. אין לי בעיה עם זה. הבעיה הגדולה היא שאני לא רוצה משפטית, כן? שאני יוגדר בניגוד לרצינוי כיהודי חילוני. וזה אני מסכים איתך, ולכן אני הצטרפתי לאגודה שלכם, וחתמתי, ואני הייתי מבקש שיחליפו את הלאומיות שלי בתעודת הזהות, לי יש עוד בתעודת הזהות, זה רשום לי, כן? יהודית לישראלית, אין לי שום הבדל, ויכוח בינינו. הדבר היחיד שאני רוצה להגיד לך, שהעניין הוא לא רק משפטי, הוא אידיאולוגי, וכמובן שהוא קשור לעובדה, שכבר 65 שנה, עד השבוע, מדינת ישראל לא יכולה להגדיר מי הוא יהודי, זה פנטסטי. כלומר, אדם חילוני לא יכול להגדיר מי הוא יהודי. עכשיו, אני בעד שהגדרת היהודיות החילונית תהיה עניין פרטי של כל אחד. לא מבקש מאף אחד מכם להפסיק להיות מבחינה זהותית יהודי חילוני. אין לי בעיה, תשאירו את זה כעניין פרטי שלכם. זו הדרישה שלי. מבחינה משפטית, ציבורית, אזרחית, מבחינה משפטית, ואזרחית וציבורית,
אני ישראלי ואני רוצה להיות מוכר כישראלי, זה ברור. עכשיו שמתם לב בפספורטים, מה רשום לכם היום? היום ישראלי, זאת אומרת בחוץ אתם ישראלים ובפנים אתם יהודים. רק תחשבו על זה, הסיטואציה המוזרה הזו. בחוץ אתם ישראלים, בפנים אתם יהודים. למה אתם יהודים? כדי לא להיות ערבים. המשמעות להיות יהודי ב-2013 בישראל זה לא להיות ערבי. זה אתם מבינים או לא? אמרת קודם שישראל צריכה להיות פתוחה לכל יהודי נרדף. ככה הבנתי, נכון? בגלל אמונה, אוקיי. לאור הטרגדיה של המאה. כן, אוקיי. עכשיו, קראתי ראיון איתך בעיתון השוויצרי לסטמפס. אני לא... לפני כשלוש שנים נתת ראיון שם, ואני לא מבין כל כך צרפתית, אבל פחות או יותר, מכיוון שאני שולט בשפות לטיניות, אז קצת הבנתי. ושם אתה אומר, אם נכון הבנתי, שהחינוך שמקבלים ילדי מחנות הפליטים הפלסטינאים בדבר האפשרות של שיבה, הוא אקט קרימינל. קרימינל, אם זה נכון. השואל קרא בעיתון צרפתי שאמרתי באחד הפעמים, לא הפעם היחידה דרך אגב, שאמרתי שלחנך ילדים במחנות הפליטים בירדן, בסוריה ולבנון, שיום אחד הם יחזרו לתל אביב, נתניה וחיפה, זה אקט קרימינלי. כדי לחזק את מה שאמרתי, ופלסטינים התווכחו איתי, כבר 4 שנים מתווכחים איתי, כי אני לא, אני... הייתה תקופה בחיי שהייתי בעד זכות השיבה. חזרתי כמו כל שמאלן על השטות הזו. עכשיו תדעו לכם, קודם כל, לפני שאני מדבר על זכות השיבה, וזאת השאלה שלך, אני גם נגד חוק השבות, זה ברור לכם או לא? העובדה שמדינת ישראל מגדירה את עצמה כמדינה יהודית, ומדינת יהודי העולם, שכל יהודי יכול לבוא, לשים את הרגל, לקבל אזרחות ולנסוע, אני מתנגד לחוק השבות. סליחה? גם רטרואקטיבית? אתה נגד? אתה יודע, אני היסטוריון, אני לא יכול להיות רטרואקטיבי. שאלה היפותטית. לא, השאלה הזו היא כרוכה עם דבר יותר גדול לגבי הציונות, אבל תשאיר את זה בצד. זו שאלה חשובה, אבל היא גדולה. אז אני נגד חוק השבות, מתוך, איך אומרים, התפיסה הזו הישראלית שלי. במקביל, אני גם חושב שאני לא, אני לא מוכן לקבל את זכות השיבה. אבל שיהיה ברור, אני לא יודע אם אמרתי את זה באותו רעיון, אני אומר את זה בכל מקום. לא יכול להיות שלום בינינו ובין הפלסטינים בלי הכרה בטרגדיה של הנכבה. לא יכול להיות שלום בלי שיהיה פיצוי גדול מאוד, חוץ מההכרה, חינוך עמוק מאוד, מה קרה בזה שאנחנו באנו ודחקנו אחרים, זה שיהיה חד וחלק, לא יכול להיות שלום אמיתי, או רציני, או קבוע, או מתמשך, בלי הכרה במה שעשינו פה, על ידי זה שבאנו לפה. אבל בין זה ולתמוך בזכות השיבה, יש פער גדול מאוד. למה הגדרתי את זה קרימינלי? כי אני לא חושב שיכול להיות שאפשר לממש את זכות השיבה. מדובר פה ב5-6 מיליון של פליטים ובניהם. אני חושב כמובן שבתהליך של שלום, ישראל לא רק צריכה להכיר בטרגדיה הפלסטינית או הערבית של 48, אלא צריכה לדעת לעמוד בראש המסע לפיצויים ושילומים על הטרגדיה הזו. אבל בין זה ולחשוב שלכל פלסטיני יש זכות לחזור לתל אביב או ליפו או לחיפה, יש פער גדול מאוד. למה קרימינלי? לחנך ילדים שיום אחד בתוך הביוב שהם חיים שם במחנות הפליטים, האליבי של מדינות ערב, של הלאומיות הערבית, להמשיך 65 שנה לקיים אותם במחנות פליטים מתוך מחשבה, תקווה, אוטופיה, אידיאל שיום אחד יחזרו לתל אביב. היות ואני היסטוריון ומנסה להיות קצת אדם פוליטי, אני יודע שאין לזה שום ערך. יש פער גדול מאוד בין להגיד למשל, שלפלסטינים יש זכות על כל פלסטין, אבל לא זכות שיבה. הזכות הזו צריכה להיות מוכרת ולהיות מפוצה. אתה מבין אותי? אבל אין זכות שיבה. אני מתנגד. למה אין זכות שיבה? מכיוון ש5-6 מיליון פלסטינים לא יכולים לחזור למדינת ישראל. כן, אני חושב שזה, אני חושב שלא רק זה, לא רק זה. היות ואמרתי, ואני היסטוריון ריאליסט,
הרי אם אני מכיר, תראו, אני חושב ככה, להעביר את זה בצורה אחרת קצת, יותר ברור. יש סתירה עמוקה בין להכיר במדינת ישראל ולהכיר בזכות השיבה. זה לא הולך ביחד. אני אומר את זה לכל פלסטיני בכל מקום. אחד מהשתיים. או שתגיד שצריך לחסל את מדינת ישראל, ואז תכיר בזכות הפליטים לחזור, מדובר 5-6 מיליון. אתה לא יכול, מכיוון שמדינת ישראל נוצרה תרבות מסוימת, להביא לה או לאפשר 5-6 מיליון פלסטינים, זה לא יכול להיות משום בחינה שהיא. לא תהיה מדינת ישראל, זה ברור לך. אז אני מנסה להיות ישר לכל צד. לא רק לציוני שיושב פה, אני אומר לו את מה שאני חושב בפנים. דרך אגב, זה לא היה עם מאיר רוזן, זה היה עם מאיר חביב. ואני אספר על מה שראית אותי בטלוויזיה הצרפתית. שהוא סגן נשיא הקריף, והוא גם יועצו האישי של ביבי נתניהו. דרך אגב, זה סיפור. אתם יכולים לראות את זה באינטרנט. אני חוזר ואומר, האם זה ברור שאי אפשר להכיר במדינת ישראל ולהכיר בזכות השיבה? כשאני אומר את זה לפלסטינים ואוהדיהם השמאלנים, הם לא מרוצים מזה. אבל אני הפסקתי בגיל מסוים לנסות למצוא חן בעיני כולם. באמת, זה נגמר לי. אי אפשר, יש סתירה עמוקה בין להגדיר את ישראל כדמוקרטיה ולהגדיר את ישראל כמדינה יהודית. מאותו סוג סתירה של זכות השיבה והכרה במדינת ישראל, יש סתירה עמוקה בין העובדה שהמדינה הזו היא לא דמוקרטית ומגדירה את עצמה כיהודית. זה שתי סתירות בסיסיות מאוד בהוויה הפוליטית הישראלית והמזרח תיכונית שלנו. קרימינלי לגדל דורות עם תקווה שלא יכולה להתממש בשום פנים ואופן. אתה לא יכול להציע לחברה הגזענית ביותר בעולם המערבי היום, אני מתכוון לחברה הישראלית, לקבל 5-6 מיליון פלסטינים. היו לי ויכוחים אינסופיים פלסטינים. דבר אחד חשוב, זה מאוד מעניין מבחינה הזו, שאני מופיע עם הספרים שלי, נוצר אמון בסיסי של רוב הקהל. אני אגיד לכם דבר נוסף, עוד יותר מזעזע, לשמאלנים שביניכם. לפני חודשיים הייתי בבריסטול, נתתי הרצאה בבריטניה. וקהל אוהד מאוד, בריטי כזה נאור, והיה שם בחור שהצביע, נתתי הרצאה על הספר השני שלי, לא השלישי, על ארץ ישראל, האם זה מולדת ליהודים, לא יהודים, ואמרתי שזה לא מולדת ליהודים, אבל זה מולדת של ישראלים היום. הוא מצביע ואומר לי, אני פלסטיני וזה המולדת שלי, הבחור הזה. שאלתי אותו איפה נולד, הוא אמר לי שהוא נולד בירדן, ממשפחה של פליטים. שאלתי אותו איפה הוא גדל והתחנך, הוא אמר לי שבבריטניה. אז אמרתי לו, תראה, עם כל הכבוד, עם הזיקה שלך, ושאני מבין אותה, ומכיר בטרגדיה שעשו להורים שלך, פלסטיני היא כבר לא המולדת שלך. ישראל היא המולדת שלי. פלסטיני היא לא המולדת שלך. ואמרתי לו, אתה נהיית ציוני הפוך. עוד 200-300 שנה תגידו שזה המולדת שלכם, שאתם לא מכירים אותה, לא גדלתם לה, לא ספקתם אותה. זה קשה לשמאלנים לשמוע את מה שאני אומר. המעניין הוא שאני הייתי בטוח שהבחור הזה נעלב, וזה כל זה, זה הבריטי, הוא בעצם בריטי מוצא פלסטיני. אדוארד סעיד היה פלסטיני? איזה שטויות אלה. הוא אמריקאי מוצא פלסטיני, וזה חשוב המוצא שלו. הוא היה פלסטיני? הוא גדל פה? לא. את יודעת שיש שני דברים אצלי. שימי לב, שבן אדם חושב שהוא בלונדיני כאשר הוא שחור, זכותו לא שולל את זה. אבל תרשי לי, לא, זה חשוב, כי מישהו שהוא לא עיוור צבעים, זה חשוב. תרשי לי דבר אחד. אני לא שולל שאדוארד סעיד יגדיר את עצמו פלסטיני, שיהיה פלסטיני. יחד עם זה, הניסיון תרבותי, אנתרופולוג קצת, ואני שואלת אותי, אדוארד סעיד הוא פלסטיני? את מבינה אותי? יש שני צדדים. אני מרשה לעצמו. יש לזה השלכות פוליטיות שאדוארד סעיד אומר שהוא פלסטיני, נכון או לא? זה לא סתם שהוא אומר שהוא בלונדיני, כי הוא רוצה ארץ של בלונדינים. אני חוזר ואומר, עם כל הכבוד, עם כל הרגישות שיש לי, ואת יודעת שיש לי, לטרגדיה הפלסטינית, ואני לא חושב שיש שלום פה בארץ אם לא תכירו מה שהציונות, הקולוניזציה הציונית עשתה לערבי המקום פה. אבל אי אפשר לחזור אחורה בהיסטוריה. אי אפשר בלי לגרום לטרגדיות חדשות. זה כולנו יודעים.
אי אפשר לחזור אחורה. ואם אי אפשר לחזור אחורה, אבל אפשר לתקן בגדול ולשנות לחלוטין את הפוליטיקה הציונית פה. אבל דבר אחד לא יכול להפוך את אדוארד סעיד לפלסטיני. אז אם הוא יגיע, הוא שחרחר דרך אגב היה, אם הוא יגדיר את עצמו פלסטיני, אני יכול בלונדיני, אני יכול לשלול ממנו את העובדה של בלונדיני, אם הייתי נפגש איתו, נפגשתי דרך אגב עם אשתו. והיה לי ויכוח בדיוק על הנושא הזה. היא הייתה לבנונית, היא בכלל פלסטינית, הוא לא חי פה. להגיר מולדת זה כמו הוא שחושב אחרי 2,000 שנה שזה מולדת ליהודים. אז עוד 2,000 שנה זה יהיה מולדת של פלסטינים? הטרגדיה תהיה טרגדיה. סילוק הערבים מפה היא עובדה היסטורית. תודה רבה, שמי חגי. כל הדיון האחרון בסוגיה הפלסטינו-ישראלית והזהות הערבית קצת מתקשר לשאלה שרציתי לשאול. שאלה לוגיסטית, אם מדברים על מדינה שהופכת להיות מדינת כל אזרחיה, למדינה כרגע קוראים ישראל, ועל הדקל שלה יש מגן דוד, ובהמנון שלה מדברים על נפש יהודי יומיה, אז אנחנו מדברים על לשנות את כל הדברים האלה? הם מאוד חשובים, אבל הם לא העיקר. כלומר, בריטניה היא מדינת כל נתיניה, כאשר עדיין יש צלב על הדגל, שני צלבים דרך אגב. מה? לא, בריטניה גם. שניים. אבל אני רוצה להגיד לך דבר אחד. כן, אני בעד לשנות ההמנון, כן, אני בעד לשנות הדגל. למשל, אני בעד הדגל של הרצל. כי אם הדגל של הרצל, אתם מכירים את הדגל של הרצל? הוא היה הרי אלותם של קיץ', גם לי יש קצת. אתם יודעים, זה 7 כוכבים זהובים על רקע לבן. זה קצת מזכיר את אירופה, אולי זה יעשה טוב לישראלים. מה שכן. העובדה שמגן דוד מופיע על הדגל הישראלי, זה אחד הבלופים הגדולים של המצאת מסורות. מגן דוד הוא לא סמל יהודי. זה אתם יודעים או לא? היסטורי יהודי. זה אתם יודעים, נכון? את גם יודעת? מגן דוד הוא לא סמל יהודי. לא, הוא לא סמל יהודי. זה דבר חדש. לא רק זה, הוא מופיע הרבה יותר באסלאם מאשר ביהדות. ביהדות הוא לא מופיע עד המאה ה-17 שמוצאים כמה קברים עם הסמל הזה. זה סמל פופולרי באסלאם. סמל פופולרי אצל פגנים הודים, המגן דוד. הוא לא סמל יהודי, הוא סמל ציוני. או סמל נאצי, שהדביקו את זה ליהודים וצאצאיהם. אז אם אתה רוצה לדעת, בפתיחות, איך אומרים, באזרחיזציה, כן? הדציוניזציה של מדינת ישראל, כן, הייתי בעד לה, קודם כל זה המנון בלתי אפשרי, כי אני כישראלי, הוא לא אומר לי שום דבר, אני חי פה, לא שם, ומתגעגע. אתה מבין? יש, אבל העיקר הוא לא השמאלי. העיקר להחדיר, כמו שאמר לנו יוסי, שפה, איך להחדיר, להבין שאנחנו בתחילת המאה ה-21 לא יכולים להישאר אתנוקרטיה סגורה, מסתגרת, ויותר ויותר פסאודדתית, ויותר ויותר גזענית פתוחה. תודה. רציתי לשאול, כאשר אתה מדבר על לפצות את ה... להכיר בטרגדיה של הפלסטינים ולפצות אותם, האם אתה יכול גם לעשות לנו טובה גדולה להכיר בטרגדיה של יהדות ארצות ערב? גם אנחנו 800,000 פליטים שישארנו את כל מה שהיה לנו שם, ושיתחילו להתחשבן, שיתחילו לעשות פלוס מינוס, וככה יהיה צדק. טוב, קודם כל, כמובן שלא רק צריך לפצות, אני חושב שישראל צריכה להכריז שהיא מקבלת חלק מהפליטים שחיים עוד, להחזיר. זאת אומרת, אני חושב ששישה מיליון, מדינת ישראל לא יכולה להתקיים משישה מיליון פליטים, היא יכולה להתקיים עם 250,000 פליטים שיחזרו, ויפעילו להם עוד עיר, עוד כפר בגליל. ברמה סמלית, ישראל צריכה להראות שהיא לא גזענית, והיא מוכנה לקבל מספר מסוים של פליטים. דרך אגב, אתם יודעים שבטאבה היה ויכוח על זה. הרי הפלסטינים ויתרו על החזרה, על זכות השיבה. שיהיה לכם ברור, ערפאת ויתר על זה, ועבד רבו בטאבו התחיל לדבר על 400,000, מתוך תקווה שיגיעו ל-200,000. והקולגה שלי שעבר, שלמה בנמי, דיבר על 40,000. שהכירו בנו גם ביהדות המזרח, שאנחנו גם פליטים היינו פה ועדיין, וגם שאיבדנו את כל הרכוש שלנו, כן, אני חושב שהערבים היהודים, שחלקם הוקעו בגלל סוג הלאומיות הערבית ובגלל הקונפליקט פה, אני לא אכנס לפרטים היסטוריים, אני חושב שהם צריכים להיות מוכרים כפליטים והקורים. דרך אגב, לא בכל המקומות אותו דבר, יש הבדל בין מרוקו, יש הבדל בין מרוקו ועיראק וזה, אני לא אכנס, אבל כן, ודאי, אין לי שום ספק, וגם על פיצויים.
אבל דבר אחד, זה לא לקזז. פלסטיני שגר במחנה פליטים צריך לשלם בגלל המדיניות של, של העיראקים ב-48, 49, 50? למה? תודה. לא, סליחה, סליחה. לא, הוא מציע דבר אחר יפה. לתקן? תחזרי לסוריה. כי עכשיו השוות את עצמך בצורה לא הוגנת, לא מוסרית, לפליטים. תראו, את נקלטת במדינה לאומית. ההודים שגורשו מפקיסטן נקלטו במדינה לאומית. המוסלמים שהוקעו מהודו נקלטו במדינה לאומית. הגרמנים שנזרקו מהסודטים ב-45 נקלטו במדינה לאומית. הטרגדיה הכי גדולה של פליטים זה של הפלסטינים, ששום מדינה לאומית לא קלטה אותם עד היום. ולכן הבלוף הגדול של האומה הערבית הגדולה. אז תשימי לב, כן, כן, צריך להכיר בפליטים והכורים, הערבים היהודים, דרך אגב, הייתי גם רוצה שהם יבינו שהם צאצאים של ערבים יהודים. שמי עודד, ובשבועות האחרונים אני מוקסם מהרעיון של הבונד, שהם התנגדו לציונות, יהודים נאורים, משכילים באירופה, שחשבו שהפתרון לבעיית היהודים, לבעיה הזאת ששונאים את המיעוט הזה, היא דמוקרטיה ונאורות ושוויון זכויות ואמנסיפציה. והם טעו במובן הזה שכשחברות באירופה היו במצב קשה, אז הם תקפו את המיעוטים, כמו שקורה בכל חברה אנושית, אבל זה משתנה ואנחנו רואים שהיום באירופה יהודים הרבה מהם חיים טוב מאוד, ולכן היכולת האנושית של האירופאים אפשרית לחיות עם יהודים. הרעיון השאלה שלי היא לגבי האפשרות לחזור לאותו רעיון שנכחד בשואה, ואז הציונות ניצחה, ולחזור לרעיון של אזרחות עולמית, כמו שהייתה אחרי מלחמת העולם השנייה, איינשטיין ואחרים. יושב פה המתרגם של הספר האחרון, של כל הספרים שלי כמעט, לרוסית, והוא יודע שביקשתי ממנו להקדיש את הספר האחרון הזה בשפה הרוסית לוולדימיר מדן, שהוא היה אחד התיאורטיקנים הגדולים של הבונד. ואני מזכיר את הבונד כמה פעמים בספרון הזה. דבר אחד חשוב, הבונד התבסס על תרבות עם אותנטית, עם לשון והכל, שכבר לא קיימת. והרעיון הזה של הבונד, של אוטונומיה יהודית, המודעים לא צדקו, הרצל צדק, שהבין את הזיקה העמוקה בין ריבונות ובין תרבות. הוא הבין טוב מאוד, לצערי הרב, הוא הבין ולא ולדימיר מדן, אבל הלב שלי עם ולדימיר מדן כמובן, כי לפחות מדן, הוא לא היה צריך את הדת בשביל להגדיר מי הוא יהודי. הבונדאים בזו לדת היהודית, חשבו שהיא דת אגואיסטית, אגוצנטרית, מפגרת, לא מספיק אוניברסלית. אבל הם ידעו שהם יידישיסטים, שיש להם תרבות יידיש, שיש להם ספרות יידיש, שיש להם תיאטרון יידיש, ואפילו קולנוע יידיש. הם לא צריכים, בניגוד לציונות, את הקריטריונים הדתיים להגדיר מי הוא יהודי. זה נעלם בגלל 4 מכות גדולות. העם היידיש נעלם. המכה הראשונה היו הפוגרומים הגדולים בסוף המאה ה-19, שהזכרתי אותם קודם, שהבריחו את היהודים מערבה. המכה השנייה הייתה המהפכה הבולשביקית שהשמידה בזדון ובכוונה את תרבות היידיש, לאט לאט. המכה השלישית, האיומה, היא כמובן הנאציזם שהכחית חלק גדול מעם היידיש הזה, והמכה הרביעית זה הציונות, שמחקה לחלוטין תרבות היידיש. אני לא משווה בין המכות האלה, מבחינה מוסרית והעוצמה שלהם בהכחדת העם היידיש, שאי אפשר כבר להחיות אותו. תודה רבה לכולכם.